ותאורה ממקמים וממספרים אותה, כאילו, מקבלים אותה לבמה, זה חלק חשוב. אוקיי. עוד מעט תתחילו להקים הסברה, ואז אתה יודע, שם, ואז הלהקה תגיע, ותחיל מעניין עוד פעם. מה נשאר לי לעשות? וואי, בא לי שיהיה לך כזה יום כיפי. אני לא, אבל איך יכול להיות, איך זה יכול להיות, איך זה לא עובד ככה, את יודעת את זה? כן, אז מה תעשה? איך תעביר את היום? חשבתי לגלח את האשכים. רק עד הצהריים. זה ייקח לי לפחות 3 שעות. תנח אחרי שאתה עושה משהו. אתה לא נח לפני שאתה עושה משהו. לפני שאתה עושה משהו, אתה דרוך, אתה כאילו כזה, כל השרירים. כאילו, זה הפית הבעת שלי עכשיו. זה ממש נוקשה. הוא ממש נח, אבל... לא. הוא נח. הוא לא נח. לא נח. מצב נח. בהצלחה! היידה! מה זה גורי עושה קופה על חברים? שמע, בן אדם שהוא לא מוזיקאי, עושה ערב בהנגר, שההנגר זה האימא של מעוז המוזיקאים, שאתה יודע, סגרו הנגר, זה כאילו מוזיקאים עם מלא פסון. ושוב, זה היה במקרה, כי היה תאריך פנוי בהנגר. שאלו אותי אם אני רוצה את התאריך, אני לא יודע למה שאלו אותי את זה, אבל לקחתי מיד. אני פשוט, אני אביא את כל המוזיקאים שאני מכיר, כל אלה שהסכימו, או חייבים לי טובה, או אני יודע עליהם משהו. מאז קורונה וכל הדבר הזה, אני כן חי יותר באיזה תחושה בוא נעשה עכשיו, כי אי אפשר לדעת מה יהיה הלאה. אני סאקר של מוזיקאים, אין את הבעיה. כל כך נטול, כן. וואו, תראה את הכביסה. אז יש מה לעשות. כל זה לקפל. וזהו? גם אם זו הופעה 200 באותו יום שלי, זה המשפט הראשון שאני אגידו מעניין אותי מאוד. אני מתעסק איתו הרבה. איך אני פותח? מה המשפט? לפעמים אני מתכנן, ואז אני עולה כזה, מה קורה, בני זונות? אני מתכנן משהו שנון, יפה כזה, חכם. מה קורה, ביצים שלי, חמות? אז למה אתה עושה את זה? כאילו אם זה כזה? למה אתה עושה את זה? כמעט בכפייתיות, אחת לכמה זמן, אני צריך לצאת מהאזור נוחות שלי. ואז מה אני עושה? אני לא מחייב את עצמי. אני מחייב את עצמי העתידי, שהוא נפרד ממני. ועצמי העתידי שיסתדר, סימה שלו. אז אני אומר, יאללה, כי כן, ונעשה ככה, ונעשה ככה, וכל מי שסביבי אומר כזה, כן? סגור על זה ולא סגור. ואז זה מגיע, ואז אני הנוכחי, שהוא אני העתידי. איזה קלאש יש? חילופי האשמות, כללות, תגרה. הסוף של זה, מועדון קרב. זה הרגע. אבל זה היה נכון. אתה לא עושה את מה שאתה רוצה כל הזמן. אתה עושה את מה שאתה חושב שיזיז אותך, מה שאתה צריך. שונא להתעמל. אתה יודע שכאילו זה יעזור לך לקיים את הגוף הזה ואת הזה ואת היצירתיות. זה יעזור. טייב. איך הייתם עד עכשיו? מה עשיתם? מה זה? עוננות משותפת. מה נשמע, מה קורה? יאללה, בואו נתחיל, מוכנים? יאללה, תן פליי. כאילו אני מגיע באוטו, הבנתם? זה העלייה הכי איטית לבמה אי פעם. למעלה על אלנבי, איך שכולם רק יש אלנבי, אני יכולה לסבור? מעולה. It all keeps setting up. I think I'm cracking up. Or am I just paranoid? לא מסולם
לא משנה. אוקיי. אפשר ללכת? ביי. אני רוצה להודות לכם על זה שאתם שותפים לשטות ולטמטום, והמון המון תודה, כי היה ממש ממש כיף עד עכשיו. אני אוהב אתכם מאוד, תודה. תמיד יש לך על הבמה. יאללה, לא שומע אתכם אגר! ראית את זאת, תרביץ! זה ממש מדהים, זה הכי חתול בשק שאפשר לקבל בהופעה. תודה רבה לכם שאתם פה. ג'ירו ג'יי! אהלן, שלום! עד אלייך, לא נוח לי לבוא. עד אלייך, רחוק מדי. עד אלייך, ביקשתי מרבית לבוא, אני חייב לפתוח את זה איתכם לרגע. זה רבית חבר של כולנו על הבמה. חבר כוח. הוא אמר שהוא יבוא רק אם אני אביא לו 500,000 ש"ח. הוא יצא זין. תגידו את האמת, עכשיו אנחנו כבר מרגישים חיבור. אבל זה היה גישושים, מה זה מנופה, מה זה? עכשיו אנחנו כבר שם. תיגע בי. אני שרה כל היום, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה מה פספסת, אני יודע שהיה לך להקת פאנק, והיה לך איזה היפ-הופ, ובעצם מה שרצית להיות, Deep Down Inside, בתור ילדה, זה נסיכת דיסני. אני יודע שכן. אני קראתי את הביוגרפיה שלך. לא להתעף עכשיו! הנה זה מתחיל! מוכנים? יאללה! Much way you will live, but I'm always on the run. הייתם הקהל הכי טוב שאפשר לבקש, תודה רבה לכם. באמת, אמרו לי שזה לא לעניין לנצל ככה חברים, אבל אני הוכחתי להם שזה נפלא. וזה הדבר הכי חכם לעשות, זה הכי יפה. אומייגאד. מה קורה? איפה הכסף שאתה חייב? מה קורה? מה קורה? איפה הכסף שאתה חייב לגורי אלפי? מה העניינים? אני באמצע אבא. אני באמצע תודות. מה עם העברה בנקאית? אמרתי אני אעביר, אז אני אעביר, יש לי מילה, לא? קורי אלפי
בואנה, היה אחד הכיפים. ראיתי את הקהל, מחפש להבין מה קורה. קיצוני. מחפש רגע. קיצוני. זה כזה... קלטתי מעלי תוך כדי, זה רלופה. מה עושים? אמרתי, זה לא שם לסקסה שזה הוא הולך לשיר כל הזמן? אמרתי, מה לדעתי הטוני שם מה קורה? מי ודודי? תגיד, יש יותר מזה? מה זה חושבת? הייתי בסלף דאוט כל הזמן. וואו. כאילו, אם הם נהנים, אם זה בסדר. לא? בסדר, אני אוהבת אותם. תקשיב, ההופעה היא אחת טוב. This is the best ever! זה ממש אני מזיעה. אני מזיעה ובוכה תוך כדי. היה מושלם! ציפיתי שתעלי איתי לבמה מתישהו, חשבתי שתתפתי ותעלי. אני גם רוצה להופיע. מה נקרא? אני לא ישן שבוע. לא, אתה חייב לנוח, אתה חייב. מאיפה היה הרעיון הזה לעשות את זה? זה קרה. וואי, לילה טוב. בוא נלך הביתה. איך אתה יוצא מפה? חיכית לרגע הזה, אה? בסדר, מה אני אגיד לך, אהובה שלי? אנחנו עושים שטויות, נהנים. וזה בינתיים אף אחד לא עוצר אותנו, שזה מדהים. אף אחד לא אומר לנו די. מספיק, די, מספיק. לא, די. אז עד שיגידו לנו די. אוהב אותך, ותודה על הכל. Here's another baby, she's gone tomorrow. All that she wants is another baby. Aten! Come on! Lonely life. She lives a lonely life. She lives a lonely life. She's gone tomorrow, boy. I said she's a lonely life. She's gone Luca Valentine! Luca Valentine! Daimo! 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 סתום את הפה שלך, אלון. אתה רואה בן אדם מעולף, אין לי ריאה. אין לי ריאה. אין מה לעשות. תודה רבה. יש לנו הרבה טמטום מאיפה שהטמטום הזה הגיע.